אהרון ברק עשה דברים גדולים במערכת המשפט, אבל בצד זה הוא עשה את הדבר הנוראי הזה שהוא הפר, הוא היום נלחם על על התוצאות של הפרת האיזון בין שלושת הרשויות, רשות השופטת, רשות המבצעת והרשות המחוקקת שהיא הריבון. למעשה הפרת האיזון הזה באותה מערכת של איזונים ובלמים שהיא נשמת אפה של הדמוקרטיה, החל התהליך ב-1992, כאשר המערכת המשפטית וגם מערכות אכיפת החוק, הפקידות המשפטית, מכרסמת אט אט בכוחם של המערכות של הרשות השופט, של הרשות המחוקקת והרשות המבצעת. והתהליך הזה הואץ בשנות ה-2000, עד הגיענו הלום. ואנחנו נמצאים פתאום במערכת שבה אנחנו נמצבים בפני פירמידה. בראש הפירמידה עומד בית המשפט העליון, מתחת לבית המשפט העליון בפירמידה הזו עומד פקיד, שהוא היועץ המשפטי לממשלה, שאומר מה מותר ומה אסור, וככה פשוט מנהל את הממשלה, ומתחת לזה יש את ממשלת ישראל, ומתחת לממשלת ישראל הריבון. אנחנו לא חיים בדמוקרטיה. ואני שומע את הקריאות דמוקרטיה, דמוקרטיה של אותם מפגינים, שחלקם מהונדסי תודעה, וחלקם האחר הם פשוט צינים. אנשים שמגיעים לעבודה מקבלים כסף, המון כסף שזורם לארץ, חלקם ממש כמו מיליציה, עובדים כמו מיליציה, שמתוגמלת וממומנת ומשומנת בכספים, שמגיעים מממשלות זרות, ובמקרה הטוב, וחלילה אני חושש גם מארגונים אחרים, חלקם יותר עוינים, חלקם פחות עוינים, אולי אפילו ארגוני טרור. או יפה, אז אולי אפילו איראן. להמרים לי פה להנחתה, אולי אני אחשוף את זה עכשיו. אם רק תרשה לי להשלים את המשפט, ואז אלו מפעילים פה עמותות so called, שלא עוברות בדיקה, יש עמותות שעוברות בדיקה וביקורת על ידי רשם העמותות, עוד פקיד, כן. שיש לו סמכויות לפרק, מנהלית וכו', פקיד רב עוצמה, והם מפעילים פה עמותות, חלקם עמותות כמו המוקד, מולד וכו', כן. שתפקידם זה לחתור תחת הסדר הציבורי במדינת ישראל, ולחתור תחת הממשלה. אליהם הצטרפה גם גלי מיארה בערה ועוד אחרים, אבל הכסף הזה משמן תהליכים של ריסוק, של סירוס המערכות השלטוניות בישראל ושל הסדר החברתי בישראל. כן, האפשרות שהכספים שנכנסים לאותם עמותות שמערכת המשפט פתחה להם את הדלת אל תוך המערכת, חלק עלולים להגיע מגורמים עוינים, העלית החששות, אם אני מבין נכון, שזה יכולים להיות גורמים שקשורים לארגוני טרור אולי, או מדינות נורא עוינות, אם אני מבין נכון. אני חושב שזאת הזדמנות מצוינת בשבילי להעלות משהו שגיליתי לאחרונה. לצורך העניין, יש עמותה שנקראת עמותת יוזמות אברהם, אם שמעת עליהם. קרן יוזמות אברהם. הם קשורים מאוד במערכת החינוך. מלבד מערכת החינוך, הם גם לאחרונה עסוקים במחאה המשפטית, הם עסוקים בלהסיט את הציבור הערבי כנגד המדינה וכנגד הרפורמה המשפטית, ואני מצאתי דוח שנתי שלהם, שבו הם מתארים את התורמים הגדולים שלהם, תורמים גדולים. אחד מהם הוא מישהו שהוא כמובן בעל שליטה שם, אורני פטרושקה, מאוד מורה במחאה, קרן החדשה לישראל כמובן. אפשר למצוא שם גם את כספים שמגיעים ממש מממשל ארצות הברית, בממשל ביידן הכספים הגיעו שם, עכשיו כבר כמה מיליונים טובים. אבל מצאתי שם ארגון אחד, תאגיד בשם
גלנקור הולדינגס אייג'י, זה חברת החזקות של תאגיד בשם גלנקור, שבאותה שנה 2017, הבעל השליטה הגדול ביותר בחברה היה ממשלת קטר. ואני שואל את עצמי, מאוד מרתק כל פעם לשמוע אותך, וואו. אני אשלח לך את זה אגב, שאתה תראה בעצמך, אני אשלח לך את זה. אני פשוט תוהה ארגון שמסית את ערביי ישראל נגד הרפורמה המשפטית, שככה קיבל תמיכה מתאגיד עם שליטה קטרית, זה נראה לי מאוד מעניין. עכשיו, פה בדיוק נכנסת הבעיה עם השיטה שאהרון ברק יצא. הדלת הפתוחה לעמותות ולחברה אזרחית, אל המערכת המשפטית, אל המערכת בכלל הישראלית, כי בסופו של דברים בג"ץ יכול להפוך החלטות, להפוך מינויים, להגיד לממשלה הנבחרת מה לעשות, בסמכויות שהוא לקח לעצמו שלא בחוק, אז אנחנו מגיעים פה בעצם למה שבעיניי הוא אחד מאבני הראשה של המערכת הזאת שאהרון ברק יצא, וזה זכות העמידה, מתקן אותי אם אני טועה, וזה היכולת של עמותות, גם אם הן מקבלות כסף מממשלות זרות, או גורמים עוינים אפילו, כמו במקרה הזה, הן יכולות לעתור לבג"ץ, ובג"ץ במקרה הזה, מהעתירות שלהם יכול להתחיל להתערב במדיניות הגירה, מדיניות פנים, מדיניות ביטחונית, מדיניות כלכלית. איך אתה רואה את בעצם את הגישה הזאת שנוצרה לעמותות אל תוך המערכת הישראלית? אני חופר בעניין הזה של העמותות, בדברים שאני יודע או באינטואיציה מרגיש, שפה יש איזושהי דלת, שדרך הדלת הזו מושטות לגרוננו ידיים שלא מחפשות בטובתה של מדינת ישראל. כן. גם אם זה מגיע מארצות הברית, זה מגיע מהפרוגרסיבים במפלגה הדמוקרטית, או מתנועת ה-BDS, או מה-CIS שיש שם, שהיו שם שניים, אפשטיין ווקסנר, שהם סוכני CIA. למיטב ידיעתי, ואנחנו נמצאים בסיטואציה הזו, שלמעשה באמצעות אותה מנגנון עמותות והזרמת כספים מחול, חונקים אותנו, מסרסים את הממשלה, מערערים את הסדר החברתי, והכל על מנת להגיע לאחת משתי תוצאות. במקרה הגרוע מבחינתנו, זה לרסק את מדינת ישראל, פשוט למחוק אותה, כן? לא צריך לתום בשביל זה. על ידי השיטה הזו, או במקרה הפחות גרוע מבחינתנו, אני לא יודע, מבחינתי זה גרוע ביותר, זה פשוט להפוך את מדינת ישראל, זה המאבק, ממדינת כל אזרחיה, ממדינת ציונית יהודית, למדינת כל אזרחיה. כן. והאנטישמיות, האוטו-אנטישמיות, של יהודים כלפי יהודים, התופעה המחרידה שאנחנו צופים בה בימים אלו, כאשר יהודים מסיתים כנגד יהודים, ובין אם הם כיפה ובין אם הם לא עם כיפה, בין אם הם בעלי דעה אחרת, התופעה האנטישמיות הזו במדינת ישראל, זה תוצאה ישירה של אותם כספים שמגיעים וחודרים למדינת ישראל. ונכון, הם גם מנצלים את המערכת המשפטית, כן. אני זוכר עכשיו, לא מזמן הייתה איזו תוכנית, בתוכנית של הראל סגל, פורסמה כתבה מעניינת מאוד על ארגון המוקד, עמותת מוקד. ושם אתה שומע בצורה ברורה, על השולחן, אומרת מנכ"לית העמותה, שהיא עושה הבחנה בין רצח אלגנטי לרצח לא אלגנטי. מדברים שם על המרחץ דמים בבית הכנסת שהיה. ושכן, זו זכות לגיטימית לעשות פיגועים. עכשיו, זה ארגון עוין. הוא עותר לבית המשפט. הוא מתקבל כלאחר כבוד, בכבוד מלכים באולמות בתי המשפט. ואני אומר, תגידו, אנחנו השתגענו? מישהו כאן השתגע? כן. איך אנחנו נותנים יד לדבר הזה? איך אנחנו נותנים יד לתופעות האלה? וכן, בקרבנו יש פקידים שהשתגעו, והם פקידים, והם שכחו שהם פקידים,
והם הקימו פה מדינה, שלטון פקידים, שזו דיקטטורה. ואם אתה מדבר על ארני פטרושקה, אז הוא גם עומד מאחורי אחים לנשק, שמיכל זה לא עמותה, והיא פורקה. וזה מיליציה חמושה, חמושה, בידיים, במקלות, אלימה. כולנו מילואימניקים, כולנו משרתים בצבא, כולנו שירתנו במילואים. תפסיקו לבלבל לנו את המוח. אתם אומרים אחים לנשק ואתם מתנהגים כמו מחתרת אנטי-יהודית. ביידרמן. זורקים כסף על חרדים, מתנהגים באלימות בהפגנות. די עם השטויות האלה, מספיק. אני רוצה באמת על הנקודה הזאת שאמרת, אורני פטרושקה אחים לנשק, אני אגיד לך איך אני גיליתי את זה. כי גם אני גיליתי את זה, אני לא ידעתי הפתעת אותי, ואני אגב לא כתבתי על זה, אבל אני, איך גיליתי את זה? אמרתי, בוא נראה מה זה אחים לנשק, לא מצאתי שום דבר שם. זאת אומרת, לא מצאתי שום עמותה או משהו כזה שהיום קיים שקוראים אחים לנשק. ואז אמרתי, הדרך לדעת בדרך כלל מה שאני עושה, וזה מה שאני אוהב לעשות בערוץ הזה גם, קצת ללמד את המאזינים שלנו, איך בודקים דברים כאלה. הלכתי לראות לאן התרומות שלהם מגיעות, כי אם הם מבקשים תרומה, הם חייבים להגיד לך לאן התרומה נכנסת, אם זה לחשבון בנק, אם זה ארגון, ואז מה אני רואה? אני רואה כל התרומות מגיעות לעתיד כחול לבן, ארגון עתיד כחול לבן של גלעד שר ואורני פטרושקה, עמי איילון, אנשי אהוד ברק באופן כללי. ומי שקרא את המאמר באתר שלנו, הוא יכול לראות שעתיד כחול לבן, הם עומדים מאחורי המטה המרכזי של המחאה, וההרצה שלו, יש שם בחור, אם לא אתה בשם קוצ'ק, שהוא מהוועדה המעצת הבינלאומית של קרן וקסנר, הגלימות השחורות שהן חלק ממטה המאבק, עומד שם עמיד בחר שהוא בוגר קרן וקסנר, בעתיד כחול לבן אחד המייסדים הוא אבי גיל, בוגר קרן וקסנר, ומתחילים להבין שבקרב הפקידות יש כאן איזושהי קט סגורה, וככה אגב זה לפי עתודות לישראל, שהם מארגנים את כל עניין הכשרת הפקידות בארץ, לקרן וקסנר שמור האליטה של הפקידות להכשרה בהרווארד, וזה הכל כסף זר, זה הכל מגיע מחול, אין על זה פיקוח בארץ, אם רוצים, הדבר הכי שאפשר לעשות זה להיכנס למסמכי מס הכנסה IRS בארצות הברית ולראות על קרן וקסנר שם, אבל פה בארץ אין את הפיקוח. וזה מעניין בגלל שאז אנחנו מדברים על זה שג'פרי אפשטיין היה... ארגון סללים של ה-CIA בתוך המערכת. אז זהו, כי הזכרת את וקסנר, הזכרת את ג'פרי אפשטיין, הוא היה נאמן ובא ליפוי כוח מלא לנהל את כל הקרן הזאת והכניס לה כסף. בעצם היה סוג של סמנכ"ל כספים של הקרן הזאת, במשך המון שנים, עד 2007 או 2008, וכסף שלו נכנס לשם עד 2011, דרך כל מיני חברות קשויקים, YLK ואחרים. ואתה באמת הזכרת את העניין של העניין שלהם כנראה קשר למודיעין זר, לאו דווקא מודיעין ישראל, אלא מודיעין שהוא זר. אז אני אשמח אם תרחיב על זה, אבל אני אשאל אותך עוד שאלה על הדרך, ככה להתחיל את כל זה, אם אנחנו כבר מעלים עמותות, מה אתה יכול לספר לנו אולי לגבי חשד שלך, או מה האינטואיציה שלך אומרת לגבי למה הנשיא שלנו בוז'י הרצוג שתק? אני מתכוון כמובן בפרשת העבר.